Horonský Čardáš, Likud, Magal, Slovakia. ימין, שמאל, ימין, שמאל. ימין, סגור, שמאל, סגור. ימין, שמאל, ימין, סגור. ימין, שמאל, ימין, סגור, שמאל, סגור. במרכז, ימין, במחסק שמאל, קרקיעה ולאחור, ימין, שתיים, שלוש, סגור. בכל הקטע, ימין, שתיים, שלוש, סגור, ימין, שמאל. ובאלכסונים, ימין, שמאל עם רקיעה, ולאחור, שתיים, שלוש, ארבע. חלק שני, ימין, שמאל, וסגור, ופנימה למרכז, וסגור, ושמאל, ומהר לאחור, שתיים, שלוש, ארבע, שמאל, וסגור, והמרכז, ולשמאל, ולאחור, שתיים, שלוש, ארבע. אלכסונים, לימין, שמאל, לימין, לארבע, לאחור, שלוש, ארבע, והצידה. נסגור, ורק פעם אחת מרובע, לארבע, שתיים, שלוש, ארבע, לימין, שמאל, ולימין, לאחור, שתיים, שלוש, ארבע. ושוב, חוזר, מרובע אחת, מהר לאחור, שלוש, ארבע, ואלכסונים, נציב להם הפניית כתף אחת. שמונה צעדים באלכסונים. שמאל, שתיים, שלוש, ימין, שתיים, שלוש, ארבע. צעד אחד, עוד אחד, עוד אחד, שתיים, שלוש, ארבע. שוב, חוזר. ארבעה, ואלכסונים כלים, ואלכסונים בודדים. אחור, שתיים, שלוש, ארבע. בחלק האחרון, רידה, מביאו שמאלה, שמאל. ופעם אחת ביחידה, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, והרקיעות לא חוזרות יותר, שלוש, ארבע, והאלכסונים. כפולים שניים, עובדים שניים, ושוב רידה חוזר על עצמו אחד. והאלכסונים כפולים. עובדים, והריקוד מסתיים בוידה, ובוא כזה.